ג'יק שלנו עושה עכשיו סנייז'נו בבו, סבתא של שליק. יאללה, זה החלק השני, גיא. אבל חסר לנו גזר, גיא. מה נעשה? מה נכניס לאף? יאללה, נו מספיק. גלגל אותו לכיוון הסבתא. לאט לאט, לאט לאט. נו, תגלגל אותו לפה. יאללה, נו. נרים ביחד, גיא. גלגל, נו. יאללה, עוד קצת, עוד קצת, עוד קצת.